רואים שאני חולה? יש לי פה כוס ענקית של תה, רואים את הידים יוצא? אני התקלחתי במים רותחים כדי לפתוח את האף. יש לי את התה, תשמעו, אני לא חולה. אני לא הייתי קוראת לזה חולה. אם הייתי עכשיו גבר, אז הייתי חולה. אבל בגלל שאני אישה, אז אני לא באמת חולה, אני מצוננת. מי שנשואה לגמרי יודעת על מה אני מדברת. אז באופן כללי, אני צריכה לגרום לעצמי לא לראות ככה. וחשבתי שזאת הזדמנות טובה לתת את הטיפים שלי ולהראות לכם איך אני הופכת את עצמי מזה לזה. אני הולכת לתת פה כמה ספוילרים למוצרים. שונאת לעשות את זה, באמת, אני שונאת להראות מוצר ולהגיד לכם תצטרכו לחכות מלא זמן בלה בלה בלה, אבל באמת זה מה שאני משתמשת בו כל יום, ועכשיו בעיקר כשאני באמת לא מרגישה טוב. ואני מרגישה שהסוד באופן כללי, כשאת לא מרגישה טוב, זה לא להעמיס הרבה איפור על הפנים, אבל אני כן צריכה להיות מאופרת כי אני ממשיכה מפה. כאילו, מה זה צריכה? אני רוצה להיות מאופרת כי אני ממשיכה מפה. אז אני כן רוצה להתאפר, אבל אני באמת חושבת שהסוד, כשאת לא מרגישה טוב, זה לא להעמיס הרבה שכבות על הפנים. אז המוצר שאני הולכת להראות לכם הוא מהמותג שלי ועוד לא יצא, והוא גם לא יצא בזמן הקרוב. כן, קרוב בזמן. אבל הוא כל כך קליל וקליל, והוא נורא מתאים להיום. אוקיי, anyways, שקט, יאללה, תהי. וואו, אין דבר יותר מעצבן כשמישהו שותה ככה. בסרטון הזה אני גם אנסה כל מיני מוצרים שרכשתי השבוע, אז ננסה אותם גם ביחד. כמו שאמרתי, אני לא אוהבת להעמיס הרבה שכבות, אז במקום לשים מייקאפ, ואז את הקונטור, ואז את הקונסילר ואת הכל, אני אעשה דברים קצת הפוך היום, ואני קודם כל אעשה את הקונטור לפנים. כן, כן, אז זה המוצר שאני עוד לא מראה לכם. כאילו אני מראה לכם, אבל את לא ממש מתייחסת, לא מדברת, לא מספרת לכם על זה כלום. ועכשיו ניקח קונסילר, ורכשתי, הזמנתי בעצם מהאתר של רבול וכמה מוצרים של המותג קוסס, אז אנחנו ננסה היום גם את הקונסילר וגם את הג'ל הגבות, וגם את הפודרה שלהם. אז ניקח את הקונסילר, הזמנתי גוון 2.5C Light with Cool Peach Undertones. אני ממש מקווה שזה מתאים לי. כאילו כשמזמינים מהאינטרנט אז קצת צריך ללחש, אבל אני כבר די טובה להזמין את הגוון שלי, אז בואו נראה. אז אני הולכת לשים כאן וכאן. אני חושבת שהגוון כאילו טוב, אבל I don't know, okay, we're gonna have to blend it out, ואז נראה. יש מצב שזה יעבוד ויש מצב שלא. טוב, אני אתחיל קודם כל בלטשטש את הקונסילר. תקשיבו, לאחרונה אני התאהבתי בביג טיפר לקונסילר. גוון כאילו הוא כמו קורקטור כזה עליי, הוא לא גוון קונסילר טוב לי. זה בעשה, לא נורא, אפשר להשתמש בזה. הכיסוי לא גבוה בקונסילר הזה, הוא ממש לא מכסה לי פה את הכאויות. גם פה כאילו טשטשתי למטה קצת, אתם לא מבינים איך זה יושב לי על הגבוביות. Oh my god, הרגע קלטתי ששכחתי לשים את הלומינייזר. טוב, ברור שהייתי צריכה לשים לומינייזר. I'm gonna say no for this concealer, I think. זה לא הכיסוי שחשבתי שיהיה פה. נורא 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 לחוטי, revealer, איך הם קוראים לזה? revealer, super creamy and brightening concealer. Okay, yeah, that's what it is. It is super creamy, and it is, like, brightening, I guess. אבל הוא לא ממש מכסה, אין לו הרבה כיסוי. אז אולי הייתי משתמשת בזה כמעל קונסילר אחר, אם אתם רוצים, כאילו, אולי, לא יודעת. עכשיו אנחנו צריכים לטשטש מה קורה בפנים. אז אני לוקחת את הדיפיוזר, ואני מתחילה לטשטש את הקונטור הזה. וזה נראה סופר סופר טבעי, וגוון מושלם, וזה אני מכירה, וזה אני אוהבת. אוקיי, עם ה-nose it all, אנחנו נטשטש את האף. אוקיי, אני לא מטשטשת את זה ב-100% עדיין, כי אחר כך עוד נעשה לזה גימורים, אבל עכשיו אני אשים את המייקאפ. אני ממש מתבאסת שלא התחלתי עם הלומינייזר. אולי אני אשים קצת עכשיו? לא, לא משנה, אני לא אשים עכשיו. אני כן אשים, אם אני לא אשים, המייקאפ פשוט לא יהיה עמיד. אוקיי, נשים. הלומינייזר הוא מין פריימר כזה שאפשר גם להניח מעל איפור, אז הכל טוב. אז אני פשוט לוקחת באמת כמה טיפות, ממש ממש מעט. נערבב את זה ככה טוב טוב בין הידיים. כי אני מכירה את המייקאפ שאני פשוט הולכת לשים עכשיו, אני הולכת לשים את המייקאפ של טארט, וזה מייקאפ שהוא, אני מאוד אוהבת, הנה אני מחכה שזה כאילו קצת דביק וצמיגי כזה, ואני טופחת. אני מכירה את המייקאפ ואני מתה עליו, אבל הוא נורא נורא לחוטי, שזה בדיוק הסיבה שאני בוחרת אותו היום, כי אני מצוננת וחולה.
וכשאת מצוננת ולא מרגישה טוב בדרך כלל חסרה הרבה לחות בפנים, ואז אני ממליצה לשים מייקאפ שהוא קצת יותר לחותי. הבעיה עם המייקאפ הזה זה שעל האור פנים שלי, כשאני מתחילה כזה להזיע, אז הוא לא המייקאפ שהכי הכי הכי עמיד עליי. אז אני אוהבת אותו באמת רק כשאני מניחה אותו מעל הלומנייזר, ואז הוא באמת מרזיק מעמד. אז אתם יכולים לראות שאני פשוט הופכת את הלומנייזר פה לתוך הנגבוביות שלי, ויש לי עכשיו את הבסיס המושלם למייקאפ. בסדר, אפשר גם להניח את הלומנייזר אחרי, it's not a big deal. אבל אתם יכולים לראות שבגלל שכאילו כבר עשיתי את זה, אני כבר נראית שיש לי מין סוג של קצת איפור על הפנים, אבל לא ממש. עכשיו עם המייקאפ, אני שמה על גב כף היד, ותקשיבו, ככה, אני שמה הכי מעט שבעולם מייקאפ, כשאני לא מרגישה טוב. אני לוקחת עם האיירברש, תראו, ממש נקודות, ואני מתחילה לשים רק באזורים איפה שיש לי באמת את האדמומיות, או איפה שאני באמת רוצה את הכיסוי. אז אצלי זה נגיד כאן, באמת על הלחיים. ועם השאריות אני ככה מגיעה לחלק החיצוני של הפנים. אבל אתם רואים, השכבה הכי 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 דקה, מה יש לי בתוך האף? אלו, זה סתם ברק, זה פחדתי שיש לי משהו בתוך האף. אז עוד קצת ככה על הסנטר, כי אתם רואים, יש לי כזה אדמומיות פה, אדמומיות פה, סביב האף. אבל אני לא רוצה סביב האף להמיס גם יותר מדי, כי אני יודעת שאני אשתמש בטישויים היום, ואז אם יש לי יותר מדי מייקאפ, אני פשוט מורידה את זה. ואז את נראית עוד יותר אדומה סביב האף. סבבה, זה נראה מעולה. אני כן מרגישה אבל שאני צריכה קצת יותר בהיר וקצת יותר קונסילר. אז אני קניתי גם השבוע, הייתי באפריל, וקניתי, נורא סקרן אותי לנסות כזה את המותג החדש שלהם, הם קוראים לזה אפריל פרס, זה פשוט המותג הפרטי של אפריל. אני חייבת להגיד מרושם ראשוני, it's very drug story, אני אשים פה עכשיו גם תמונות של העמדה והאריזות ואיך זה נראה, זה מרגיש מאוד מאוד drug store, זה לא מרגיש יוקרתי בכלל, ויחסית לאיך שהמותג הזה עובר לי, המחירים לא כאלה זולים, זאת אומרת הפלטה 110 שקלים, למשהו כזה מפלסטיק, שאני רואה שבעצם שיטת הייצור כאן של הפלטה צלליות זה back injection, שזה יותר זול, ה-back filling, במקום שעושים לזה pressed. אז זה באמת כאילו מאוד drug story בווייב, אז יחסית לזה אני חושבת שהמחירים כן יקרים. קניתי שם כמה מוצרים, אחד מהם זה באמת קונסילר, אז בואו ננסה את הקונסילר של ה-M, ככה מעל. אז אני לקחתי גוון P11 שנטילי, ואני ממש מקווה שזה לא הטסטר, כי הוא היה פתוח, עכשיו אני קולטת. שיט. יואו, איזה בסה, זה נראה שמישהו נגע בזה. Oh well, it is what it is. זה הבסה בלקנות במקומות כאלה. זה לא טסטר, זה פשוט נראה שמישהו באמת פתח את זה ונגע בזה. טוב, אנחנו נשים קצת פה. אוקיי, that's bright. המרקם, כאילו הפורמולה של הקוסס מתחת, ממש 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 יפה. פשוט הגוון לא מדויק, וכן רציתי משהו עם קצת יותר כיסוי היום. אבל I don't want to like beat on it completely. אוקיי, בואו נטשטש פה את זה, ונראה את השילוב של אחד מעל השני. אוקיי, that is cakey. הקונסילר הזה גם קייקי כזה, קונסילר הזה יש כיסוי הרבה יותר גבוה, אבל הוא כן מדגיש כאן את מה שקורה. ועדיין, תראו, עדיין לא, אתם יודעים מה, הוא לא מצליח ממש ממש להתמודד. I don't know. אני מצטערת על האנרגיות שלי בסרטון הזה. טוב, מן הסתם, אני לא מרגישה טוב, אתם יכולים לסלוח לי, נכון? האמת שהקונסילר הזה של אפריל כן, כן נותן לי את המענה. כן יש לי, יש לו כיסוי. הגוון כן סבבה לי, עכשיו טשטשתי את זה פה כזה במרכז האף גם, אני רואה שזה כן יושב ממש יפה פה על האור. הוא קונסילר טוב, הוא פשוט לא כזה מהפכני מבחינת הפורמולה, אני רואה, זה כאילו מזכיר לי מלא, אני לא יודעת להגיד לכם איזה כרגע, אבל זה פשוט מזכיר לי כמו מלא קונסילרים אחרים שכבר ניסיתי בעבר, שכאילו יש להם כיסוי. I don't know, it's good though. כבר שזה הגיוני מה אני אומרת עכשיו. זה עובד, זה עובד. אוקיי, אבל אתם רואים שמה שהכי הכי חשוב אצלי כשאני לא מרגישה טוב זה להקפיד באמת על שכבות סופר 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 דקות. לא להעמיס על הפנים, אני לוקחת עכשיו את המדרשת מייקאפ וממשיכה לטשטש את הכל. כן, יש פה משהו, תראו שאני עושה ככה. כן, יש משהו מדגיש את המרקם פה. החיפוש אחרי קונסילר טוב זה באמת הדבר הכי קשה שיש, וכולם תמיד מבקשים ממני המלצות לקונסילרים. עד היום באמת כל הקונסילרים שאני באמת נורא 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 אוהבת בדרך כלל נמכרים בחול,
אני יכולה להגיד לכם שקונסילרים בארץ שאני אוהבת זה מן הסתם ה-NARS, Radiant Creamy Concealer, ואת ה-MAC, Studio Fix Concealer. זה כזה off the top of my head, אבל מבחינת קונסילרים, באמת, רוב הקונסילרים שאני באמת באמת אוהבת, הם לא נמכרים בארץ, הם כזה של טארט. אוקיי, נמשיך לעיניים, אני אנסה כבר על הדרך את הפריימר לעיניים הזה של אפריל, All Eyes on You, 63 שקלים, מלא מלא מדבקות, אבל זה כזה מכוער, למה אתם שמים כל כך הרבה מדבקות על המוצרים? כאילו, this is very drugstore feel. זה גם היו שני גוונים, לא כל כך הצלחתי להבין מה ההבדל, לקחתי את המספר אחד ביי, זה ממש ממש קליל, ממש מזכיר לי את הפריימר פושן של Urban Decay, the Too Faced Shadow Insurance, this I'm liking מבחינת הפריימר so far. וחשוב לי כשאני לא מרגישה טוב כן לשים פריימר על האפף שלי, כי אם אני כבר הולכת להתאפר, ונגיד אני הולכת להתעטש, אתם מכירים את זה שאתם מתעטשות, ואז פתאום יוצא לכם מלא דמעות בעיניים, או שפתאום אתם מזיעות שאתם לא מרגישות טוב, נגיד הרבה פעמים אני מזיעה, כשאני לא מרגישה טוב, אז אני חושבת שפריימר כזה דקיק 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 כזה יכול לעזור לכם. קניתי שתי פלטות, זאת הייתה נראית לי ממש יפה בצבעים, נכון? איזה צבעוניות יפה. קוראים לזה Metal Eyeshadow Palette, וזה הנוד. אז קניתי שתיים, ואני כבר יכולה להגיד לכם, שכשאני לא מרגישה טוב ואני לא במיטבי, אני לא עושה לוקים צבעוניים מדי, אני תמיד נשארת עם הנודים. עם מברשת הסלם שיידר, אני אקח ככה את הצללית הזו, ונניח על העיניים. אוקיי, צללית חמודה. אני לוקחת the crease whiz, ועכשיו ניקח כזה גם גוון פשוט די ניטרלי. נשים את זה על האזור החיצוני של העין, ונטשטש את זה פנימה. איפה הפיגמנט שלך? הצללית לא מאוד פיגמנטית, והיא די יבשה, אבל משהו פה עובד ממש טוב. כאילו, אני ממש אוהבת את הצבע שלה. זה מה שאני אוהבת. והיא ממש ממש עדינה, ודווקא היום ביום שאני באמת לא מרגישה טוב, יכול להיות שאני לא רוצה משהו עם יותר מדי פיגמנט, כי אני רוצה משהו עדין, עדין, עדין. רק לתת איזשהו מסגרת לעין. תקשיבו מה קרה. אתם רואים שכזה זה התלכלך לי? פשוט נכנסתי בזה קצת יותר עמוק, כנראה שאת השכבה הראשונה ככה צריך לפרוץ, אז מקבלים יותר פיגמנט. הנה, עכשיו הצללית כבר מתפקדת הרבה יותר טוב. הצבע הזה נורא נורא יפה. עם המברשת הבייבי באפר אני לוקחת את הצבע החום מטלי הזה, ואני מטשטשת את זה כאן, במעבר בין האזור החיצוני לבין האמצע של העין. הוא מבריק, אז הוא נותן עוד איזה מרקם ככה חמוד, ועוד איזה עניין מבחינת הצבע, אבל לא יותר מדי. הצללית הזו יפה מאוד, וטובה. זה נראה ממש יפה, זה סופר עדין, ממש יפה. שוב, לא הצלליות כאילו הכי עוצמתיות שניסיתי בחיים שלי, אבל כרגע זה ממש עובד לי עם דווקא המראה שרציתי כשאני לא מרגישה טוב. אתם רואים, יש לי נזלת. אוח, איזה בסה. זה הכי בסה בעולם שיש לך נזלת ואת מתאפרת. כי אני לא עכשיו יבוא כי אני אוריד את כל המייקאפ, אז אני כאילו בגדול עושה את הפעולה המגעילה הזאת. כשאני לא מרגישה טוב, אני אישית פחות אוהבת לשים אייליינר, וגם לא לתחום כאילו יותר מדי את העיניים שלי, כי אני מרגישה שזה גורם להם שוב לראות חולות. דווקא כשאני לא מרגישה טוב, אני לא רוצה לחביד על העיניים יותר מדי, אני רוצה לפתוח אותם, אז אני פותחת אותם עם מלא מלא מסקרה, צלליות ככה בהירות כמו שאתם רואות, תראו זה יופי, כאילו ממש לפתוח את העיניים, לראות ערנית יותר, לא לראות חולה. נראה לי אתם רואות את ההבדל. אומייגאד, המסקרה הזאת. I love it. נחזור לפנים, אני הולכת לשים קצת מהסומק קרם שלי. It's perfect. עם המברשת the diffuser, נטשטש את זה. אנחנו ננסה עכשיו את הפודרה של קוסאס. אני לא רוצה לפדר יותר מדי, כי כמו שאמרתי, יש נטייה כשאת חולה ומצוננת, לאור שלך להיות מיובש. אז אני לוקחת את הפודרה הזאת, שאגב זאת פודרה שהבנתי שהיא טובה לאור יבש, אז בגלל זה גם נראה לי יעבוד לי טוב היום. האריזה מהממת, זה פלסטיק כזה, אבל לא יודעת, מרגיש לי פשוט נורא נורא יפה, ויש משהו בסליק הזה that I like. אוו, איזה פודרה רכה ונעימה, וואו, אוקיי. Ultra soft sheer setting and smoothing powder baked with skincare actives that helps minimize shine and the appearance of pores. אני לוקחת את ה-BBP 2.0 ואני תופחת. וואו, I like that. That looks good. אני לא אשקר, קיוויתי שזה יהיה קצת פחות מת מזה, כי זה ממש מת, אתם רואים, זה ישר
מוציא לי את כל הברק בפנים, הוא יושב נורא נורא יפה על האור. אוקיי, that powder, וואו. האור נראה flawless. מה שחסר לי אבל, בגלל שכמו שאמרתי לכם, לא רציתי להיות נורא נורא מת היום, אז אני אוסיף טיפ טיפונת highlight נוזלי כאן, לטיפונת ברק. אני תופחת עם האצבע, כדי שזה ממש יראה את סופר טבעי וחלק מהאור ולא יושב מעל. נגיד אתם רואים את זה, את הברק הקטן הזה, אז זה מה שהיה לי חסר. כאילו רציתי כזה ברק באמת קטן באור שהוא יראה חי. לברונזר אני אשתמש בלייט מדיום היום, כי שוב אני לא רוצה להכביד יותר מדי או לראות יותר מדי מאופרת. אז אני לוקחת מפה את הגוון מאוי. ואני פשוט יוסיף עוד קצת מהברונזר, לא המון, לא קונטור, רק כזה טיפה לחמם את הפנים שאני לא אראה חיוורת מדי. טיפה למי הסומק סאול. ננסה את הג'ל גבות של קוסאס. ואתם רואים איך אני כבר מרגישה כאילו שמצב רוח שלי כבר השתפר, אני מרגישה שאני נראית אני. אין איפור, מה זה עושה את זה? וואו, חבר הזמן, לפחות בשבילי. אבל אתם יודעים מה שכחתי לעשות? לשים מסקרה על הריסים התחתונים, אז אנחנו ננסה את זה גם. תמיד שואלים אותי אם כולם צריכות לשים מסקרה על הריסים התחתונים. קודם כל, זה באמת נורא תלוי במבנה העין שלך, אבל זה מעגל טיפה את העיניים, אז אם יש לך עיניים מאוד מאוד עגולות, לא הייתי עושה את זה. אצלי אני לא תמיד עושה את זה, זה לא הדבר הכי מחמיא או נכון לי תמיד, אבל דווקא כשאני חולה ואני מרגישה שהעיניים שלי קצת סגורות, ואני רוצה ממש לפתוח אותם ושיראו גדולות, אז דווקא אתם יכולים לראות שהמסקרה על הריסים התחתונים ממש עושים את זה, זה ממש פותח את העין. אז עכשיו ניקח את ה-Air Brow של קוסאס, ואני לקחתי בגוון טופ, בריש את זה בתוך הגבות, כאילו it's very airy, יש פה משהו שאני ממש אוהבת בג'ל הגבות הזה, very fluffy is the word. אני כן אצטרך אבל עיפרון, קצת לחדד את הצורה. אני אוהבת את זה, זה מפתיע. אני כבר הגעתי למצב שאני אומרת כאילו איך אפשר כבר להרשים אותי עם מוצרי גבות, אחרי שאני יש לי גם את אנסטסיה, גם את בנפיט, את כל המותגים האלה. אז הנה, זה ממש טוב, ולא מרגיש לי דומה למשהו שניסיתי עדיין, כאילו הפורמולה כזה עבה, אבל airy and whipped, אני לא יודעת איך להגדיר את זה. אבל זה צבע את זה בצורה נורא נורא יפה, והגוון גם מושלם בשבילי הטופ. אני לוקחת עכשיו פשוט עיפרון של אנסטסיה, ואני יודעת שאני צריכה להשלים לעצמי קצת פה. נשים קצת smooth talker על השפתיים. הפריימר אני שמה על השפתיים גם כי זה יעזור עם העמידות והכל, אבל בעיקר כשאת חולה, לפעמים עודמים לא יושבים יפה, כי יש לך כזה יובש על השפתיים, או הרבה פעמים, כאילו, מרוב שאת חולה, את מכירות את זה שיש כזה לבן בשפתיים כשאת חולה, it's gross, I know. אבל זה ממש מונע את זה, אז הכל יישב נורא יפה מעל. לגוון על השפתיים, מן הסתם אתם יכולות לעשות מה שבא לכם. אני חושבת שכשאת לא מרגישה טוב, זה יותר פרקטי לשים משהו סופר סופר עדין. כי אם עכשיו אני אבוא עם ליפסטיק אדום וכל היום אני מנגבת את האף וכאלה, אז גם יש מצב אני אלכלך את עצמי, וגם את לא רוצה, אם יש לך דמומיות בסביב האף, את לא רוצה כאילו למשוך תשומת לב לזה, ואת יכולה לעשות את זה עם ליפסטיק אדום. אז בשבילי, מה שהכי טבעי אצלי זה סופיה. אם את יותר קיה ממני וקצת, אז אולי רוזה, ואם את כזה בגוונים היום באמת יותר שזופים, אז זוהרה מהמותג שלי זה גוון סופר סופר יפה. אז אני שמה סופיה. סופיה זה גוון מושלם, באמת, אבל אני רואה בפופ-אפ שהרבה בנות סופר קאות באות ורוצות את סופיה, כי הן חושבות שזה יהיה טבעי עליהן. אז לא, אם את קאה, סופיה לא יראה טבעי עלייך, הוא יראה ההפך, בולט, כי הוא יהיה עלייך בהיר נורא. נשתמש עכשיו בצד של הליינר כדי לתחום ולדייק. ומן הסתם כשאת חולה, מצוננת, לא מרגישה טוב, השפתיים סופר יבשות, אז מה שאני אוהבת לעשות, במקום לשים את הגלוס של סופיה, היום אני אקח קצת מה-Treat Me Right, שזה הטיפול לחוט לשפתיים שלי, זה מוצר ש... כל מי שקונה את זה חוזרת אליי ואומרת לי, אימא לך, זה הציל את השפתיים, אז אני שמה קצת על גב כף היד, ועם האצבע, נשים קצת על השפתיים, אז גם יש לי מראה גלוסי וגם לחוט, אז גם נעים לי. היי, I'm me again. אוקיי, זה הלוק. עכשיו, אם אני מסתכלת מקרוב, אני יכולה להגיד לכם שהשילוב של שני הקונסילרים עבד לי ממש ממש טוב, אז אולי משהו עם הקרמיות של הקוסאס, עם היבשות של ה... אפריל מעל, לא יודעת, משהו פה באמת עבד נורא נורא טוב, ואני מרגישה שאני מוארת ונראית פחות חולה, מה אתם אומרות? נראית פחות חולה?
אז אני מאוד מקווה שהסרטון עזר לך, ואם במקרה את לא מרגישה טוב עכשיו כמוני, אז אני מאחלת לך המון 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 בריאות, ואנחנו נפגש בסרטון הבא. Love you. ביי.